בין דרך אפרת לבית לחם שוכנת אמה רחל על אם הדרך, כדי להיות קרובה לבנים ההולכים לנחם את הנודדים בגלותם. בדומיה נושאת תפילה, קולה שלא נדם עוד מבכה ברמה. היא ויתרה בלי תנאי על אהבתה, כדי שלא תיכלם אחותה. היא שמה שמה בצל, ומאז חוט דק נשזר מליבה, חוט שרוקם ושומר על הבנים. כל בכי שנשמע בגלות ובנציונות נקלט בתוך הרקמה הנצחית של אמנו. בניה נפרדו ונדדו, בניה בכו על נהרות בבל, והיא בקול רך של רחמים עלתה לפני הכיסא ואמרה, שמע כל בניי השבים והנופלים, הלא למענם ויתרתי על עולמי. ויאמר השם, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, ושבו בנים לגבולם. ואנו עומדים עד היום על הדרך ההיא, מבקשים מאימנו שתרקום עוד תפילה, שיחזיק החוט שטבתה בין שמיים לארץ, שלא ייפרם גם בכל גלות ומסע. בקולנו הנשבר נשמע קולה, בדמעותינו אור פניה, ובזכות רחל אימנו ישמע השם את תפילותינו, וישיב בנים לגבולם.